שם ישנתי, מתחת לשיחים. פה בתוך השיחים הייתי שנה? כן. בפעם הראשונה שישנתי פה, קמתי בבוקר ואמרתי, פאק, ישנתי ברחוב. כאילו, אני לא מאמינה שזה קרה לי. מה היית עושה בחורף? סובלת מקור. המון דמעות ירדו פה. זאת הפינה? זאת הפינה. ופה ניסית להתאבד פעם ראשונה? בכיתה ח' כל החברות שלי התחילו לרדת במשקל. משהו בזה נורא משך אותי, המחמאות שמקבלות, כל התשומת לב של וואו, הכרזית. אז אמרתי, אני ארד גם 2-3 קילו. אני זוכרת שהלכתי לאבא שלי ואמרתי לו, אבא, החלטתי לעשות דיאטה ללא גלוטן. והוא צחק לי בפנים. אמר לי, כאילו, את מסוגלת לעשות את זה בכלל? אמרתי לו, סבבה, אני אוכיח לך, אתה תראה. ירדתי משהו מ-64 ל-57 בתקופה קצרה של 3 שבועות. ואז זה כבר התחיל להידרדר. הדיאטה ללא גלוטן הפכה ללא אוכל. הייתי מחלקת תפוח ל4 רבעים, 1 לבוקר, 1 לצהריים, 1 לערב, וגם עם זה לא הייתי שלמה. אנו נותנת לכוח. הדרך היחידה בעולם הזה היא הדרך שלנו. בסופו של דבר אני אהיה רזה. כולנו שואפים להיות האדם המושלם, נמאס לי לשאוף, אני רק רוצה להיות רזה. אנה היא הכל. אנה זה איזשהו אמצעי לאנורקסיות להמשיך בדרך שלהם. משהו להאמין בו, כמו שבן אדם דתי מאמין באלוהים, ככה האנורקסיות מאמינות באנה. אם קורה לך משהו ואת אוכלת, תתפללי לאנה שכאילו את לא תעלי במשקל. אנה בעיקר מראה לך את הפגמים שלך. שמבחינת אנה, כולך פגומה. ברגע שאת יורדת במשקל, היא מלטפת, ושאת עולה, היא נותנת סתירה. וזה בתת מודע. אני הייתי המון מציירת את זה. כאילו נורא דמיינתי אותה סוג של מלאך. רזה כזה, מלטף. כאילו הייתי מפחדת מהתמונה הזאת, הייתי אומרת לעצמי, אני יורדת ויורדת, ואני עדיין לא מרגישה מושלמת, אז אולי אני באמת אגיע לסיטואציה הזאת, שאני כבר אראה ככה ואני עדיין לא אוהב את עצמי. פעם בנות היו באמת שולחות תמונות שלהן רזות, או ארוחות, אתה יודע, מצומצמות כאלה שהן היו אוכלות. היום בנות שולחות חתכים בידיים, כדורים עם בקבוק וודקה. זה כבר לא אנורקסיה, זה כבר איזשהו מעגל של שנאה עצמית. בלעתי 13 כדורי ריטלין, משהו כמו 6 פנרגן, שזה כדור שנתנו לי בבית חולים להרגעה. שלחתי למנהלת שלי הודעה, שאני מודה לה על הכל, אבל שאני לא מסוגלת להתמודד עם זה יותר, ושזה לא שווה את זה, שכבר עדיף למות מאשר לחיות ככה. היא התניעה את האוטו ב3 לפנות בוקר והגיעה אליי, לקחה אותי אליה הביתה. המזל שלי שהצלחתי לצאת מאנורקסיה כי הייתה לי תובנה. תמיד הבנתי שזה לא בסדר. גם כשבאו אליי ושאלו אותי איך ירדת במשקל, אף פעם לא אמרתי הפסקתי לאכול. הייתי משקרת, הייתי אומרת אני עושה ספורט, אני אוכלת בריא. כי הבנתי שאני עושה משהו שהוא לא בסדר. וכשפתחתי את הבלוג אמרתי, אני לא ארשום רזה, זה יפה. אני ארשום דברים שיעזרו לבנות להתמודד עם מצבים קשים. כי האנורקסיה קיימת, פרו-אנה קיימת. בנות עם דימוי גוף נמוך קיים. השאלה זה איך לדבר איתם.